כמה טוב לנסוע ברחוב, לראשי מטריה והכל רע טוב, לרגליים מגפיים חדשות, ואני קופץ בשבוליות. אני קופץ לימין, אני קופץ לשמאל, אני קופץ קדימה ולאחור. עכשיו יש לי גשם גשם בוא, גשם גשם בוא, תפתח תפתח גשם גשם בוא, תפתח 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 תיסעו לי את המים, תפתח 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 מקפצות רגליים, תפתח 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 מחאו כפיים, תפתח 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 מחאו כפיים. So here are the results. Beginning with third place, Shalmor Avnon.